איזה כיף לקבל מתנה, במיוחד מתנה ישר משמיים. ויש מתנה יותר מדהימה, מתנה כפולה, לא אחת, אלא שניים. תאומים הם אצלנו עניין תורשה, כמו מתנה, בלי דרישות ותנאים, כמו שאדם מקבל ירושה, כי כך הוא נולד, זה בגנים, בפנים. ותראו, גם לסבא אחות תאומה וגם לסבתא רבא יש לה תאום, מכל הצדדים, גם לדודים. זה נמצא בפנים, הוא מפתיע פתאום. יהודי בן 3, יש לו כיפה על הראש וציצית חדשה וקדושה. גם זו ירושה. גם זו ירושה. ירושה מאמא וסבתא וכל האמות. ירושה של יהודים וכל הדורות. ירושה של מתנה, בלי דרישות ותנאים. ככה נולדנו, זה בגנים, בפנים. התורה הקדושה לכל יהודי ניתנה בירושה, זה פשוט מתנה. וכמו שאמרנו,